זוכרים את הרגע הכי גדול מתוך 172 שערים. תשמע, אתה מכניס אותי לאין כניסה, לבחור מכל כך הרבה שערים, שער אחד, הכנסת אותי לאין כניסה, אתה יודע מה? יש אחד שכזה שונה מכולם. טוב לכם. הנה פה בדיוק, אני בועט את זה מתחת למשקוף, זה הכדור שבן יונתן נתן לי. וואו, איזה מזכר. תשמע, בלדבר היום כן, לא בלעשות. כדור באמצע המגרש, אני מתחיל לרוץ, בן יונתן קורא אותי, נותן את הכדור מעליי, קשת, ומי האוויר אני מגיע, ובועט הוולה, מתחת לחיבור, בצד ימין, שער 4-5. אני לא רואה בעיניים, באותו רגע אני לא רואה בעיניים. אני רואה רק את הקהל. והייתי אוהב קהל גדול, הייתי אוהב את הקהל של הפועל. אני שמח שהעמדתי את הקהל הזה הרבה הרבה פעמים על הרגליים, לעמוד, לא לשבת. לא נתתי להם את שלי.